לך, מחכי חסדו מיחלי רחמיו. כן. אנחנו ברואי השם יתברך, מחכי חסדו מיחלי רחמיו. במה נזכה בעיני אדוננו, ובמה נמצא חן לפניו יתברך שמו, אם לא בהתדמות מעט בדרכיו, להידמות אליו, כן? ובמידת טובו הפרוסה על כל הנבראים, בלי סיבה קדומה לזה, רק רחמים פשוטים ואין מעורר. כן. כן, אנחנו נחלץ חושים לעזרת החלשים מבלי מבקש ומבלי מעורר. כן, אני לא יודע כמה להיכנס כאן, אבל... אז זה דרך השם יותר מרסוי פה, לא? לא, אבל לזה יש מקום לטעות, דרך השם, זה שום, יש מקום לטעות בזה. כן, מה שכתוב כאן זה בעצם... מה שכתוב, במסיעת שישון, אמרת חבר, בדרך השם, את הסטרונה שהוא רצה להיטיב. להיטיב, זה היה מכוונת הבריאה, זה שהוא רצה להיטיב לברואיו. כדי שלא יהיה אוכלי מתנת חינם, כמו שכן מביא המסיעת שישורים, שמי שמקבל חסד אז לא יכול להסתכל בפנים של מי שנותן לו, אז הוא עשה בצורה כזאת שיש שכר ועונש. כן? אבל בעצם המטרה היא להתאים. זה, אבל הסוגיה היא סוגיה גדולה, אבל מה שהוא רוצה להגיד כאן עקרונית, זה שהקדוש ברוך הוא לא היה חייב להתאים. כביכול, טבע טוב להיטיב, אז אנחנו יכולים לחשוב שכביכול הקדוש ברוך הוא היה חייב להיטיב, שבוודאי אסור להגיד את זה. הקדוש ברוך הוא לא חייב כלום, הוא רצה להיטיב. זאת אומרת, הסיבה הראשונית להטבה של הקדוש ברוך הוא זה אין סיבה קודמת. כאילו, ברוך היה צריך כביכול משהו, אז הוא רצה לעשות הטבה. הקדוש ברוך הוא רצה להיטיב, בלי סיבה. אין לנו איזו סיבה מוקדמת שאנחנו תולים בה. זאת אומרת, הרצון של הקדוש ברוך הוא להיטיב, זה רצון להיטיב נקי. זאת אומרת שגם אנחנו, אם אנחנו רוצים להתדמות למעשיו, אנחנו צריכים לרצות להיטיב. נקי? אפשר להגיע לזה. זה מה שהוא רוצה להגיד. כן, אנחנו נחלץ חושים לעזרת החלשים, מבלי מבקש ומבלי מעורר. לא, ודאי, תראה, כל ההתדמות לעמידות של הקדוש ברוך הוא, בוודאי שזה לא בדיוק אותן מידות. הכוונה היא שאנחנו מדמים את הפעולות שלנו או את הרגשות שלנו לפעולות שהקדוש ברוך הוא עושה. אז הוא אומר, יש כזה מהלך שהקדוש ברוך הוא בעצם מטיב בלי שום סיבה. עכשיו, על בן אדם באמת אין מציאות כזאת, חייב להיות סיבה. יכול להיות תבחיר, זה גם סיבה מסוימת, יכול להיות טבע שלו, יכול להיות חינוך שלו. אני חושב שמשהו מדגיש, זה לחלץ חושים לעזרת החלשים מבלי מבקש ומבלי מעורר. כלומר, יש בן אדם שאם תדבר ותכתוב לו איזה, איך קוראים לזה, כזה אלון מאוד יפה עם דמעות ועם אדום ושחור ותמונות הוא ייתן. זה נקרא אם מבקש ואם מעורר, כן? או אם הוא רואה בן אדם שמבקש ושם את היד, אז הוא נותן. יש בן אדם שרוצה להיטיב, הוא מחפש למי הוא יכול להיטיב. הוא מעוניין בזה. באמת, אנשים באמת בעלי חסד, הם מחפשים למי להיטיב. הם מחפשים למי הם יכולים לתת. זה משהו שאתם בלי מבקש ובלי מעורר, כמו שאמרנו, יש או בחידה או טבע או משהו, אבל הכוונה בלי מבקש ובלי מעורר חיצוניים. זה המדורי אדם מסכן, אתה עוזר לו בלי לעשות חשב, בלי שהוא מרגש אותך במיוחד, או עובד על זה, או מישהו משכנע אותך. אתה רוצה לתת בשביל להיטיב. זו תכונה שבן אדם יכול להגיע אליה, להיטיב בשביל להיטיב. זה ודאי שזו תכונה שהיא אפשרית. ככל שבן אדם יותר בעל חסד, יותר רוצה להיטיב, אז באופן טבעי הוא צריך פחות מעורר. כן, זה טבע של אדם בעל חסד. לכן, מעניין למה הוא מתחיל אבל עם זה, זה באמת מעניין. בוא נראה את ההמשך, אבל זה באמת התחלה גבוהה כזאת. אכן מה כוחנו? עזרתנו לאבל דמה. הרע נפרץ והרשעה גברה, אין מנוס ואין מפלט, אם לא במחתרת נבוא להפר עצת מרעים, ובהשכל נבצע מאוויינו, רגע נראה,
לכבוש הרשע במאסר הצדק, וכבלי המידות הוא ברחיקת הטהרות. זאת יסוד הדבר לבנות עליו דייק. טוב, מה שהוא אומר כאן זה ודאי, הקו הכללי של כל המשפטים כאן, זה, זה הקו שהולך בכל המכתבים. נדמה לי שהיה כתוב שזה 5 מכתבים ראשונים, נכון? שהיו לתלמידים שלו. זה אותו קו, שאי אפשר לסמוך מספיק, לא על יראת שמיים, ולא על יצירתו, ולא על מוסר. צריכים למצוא עוד דברים, עוד דברים שיחזקו את זה, משהו קרה לזה פרקטיק. כן, דברים... אז הוא אומר ככה, מה כוחנו? עזרתנו לאבל דמה, אני לא בטוח מה פירוש המשפט, עזרתנו לאבל דמה. זה בעיה, עזרתנו זה מילה שחולת הרבה משמעויות. לאבל דמה הכוונה זה דומה לאבל, דומה לכלום. כן, אבל אבלים. אבל עזרתנו, אולי הוא מתכוון כאן כמו לכוח שלנו. אם הוא מדבר על דבר חיצוני, אני לא יודע מה הכוונה עזרתנו לאבל דמה, מה הכוונה? יש כאן מישהו חיצוני שעוזר לנו? לא, מה שאנחנו עוזרים לאחרים. מה שאנחנו עוזרים? מה שאנחנו דיבר עכשיו, שאנחנו רוצים לעזור לאחרים. מה כוחנו, עזרתנו לאבל דמה, הכוונה היא זה בעצם כותרת, כאילו, שמה שאנחנו עוזרים זה לא רציני כל כך. אני שומע, רבות, אבל בהקשר זה יותר היה טוב אם זה היה משהו על הבן אדם, כאילו כאילו נניח, העזרה שלי לעצמי לא שווה הרבה, נאמר, או הכוח שלי, או היכולת שלי, הפוטנציאל שלי, אבל המילה היא באמת מילה קצת לא מתאימה, אבל אמרתי, רבי ישראל משתמש במילים לא תמיד בצורה שאנחנו משתמשים, אז אני לא יודע. זה יכול להיות, עזרתנו הכוונה, אבל זה גם הוא לא היה כותב איזה עזרתנו. כי לא, זה כאן אנחנו נכנס לחושים לעזרת החלשים. מה כוחנו לעזור, כאילו? כן, אבל עזרתנו בסוף היא לא... נכון, ההקשר אתה צודק, מה שאתה אומר. עזרתנו... וכמה כוחנו לעזור לחלשים? עזרתנו לאבל דמה... מה? בידינו לעזור כל כך, העזרה שלנו היא לא שווה כל כך. מה כוחנו, העזרה שלנו היא חלשה, ואז הוא ממשיך להגיד על הבעיות האחרות. והוא מתחיל עם הבעיה הפרקטית, כאילו, עזרתנו לאבל דמה, אתה אומר מה שצריך לעזור. זה אבל. כי הוא גם כותב הרע נפרד, זה כמו... כן, זה המשך כבר קצת. עם אצבע בחור של הסכר, כאילו. כן, זה לא מדבר כבר על בעיות בעצם, אבל מסתבר שהוא צודק, שעזרתנו לאבן דמה, הכוונה זה כמו כותבת, אמרנו שצריכים לעזור, אבל מה הכוח שלנו, העזרה שלנו לא שווה הרבה, ואז הוא ממשיך עם הבעיות. הרע נפרץ והרשעה גברה. כן, נפרץ זה לא רק מלשון פריצה, מה שאתה מגדיר חור. נפרץ זה גם מלשון להתפשט. נפרץ כוונה, זה, והרשעה גברה, אין מנוס ואין מפלט, כן, זה שתי מילים לבריחה, למקום בריחה, אין מנוס, אין מקום לנוס, לגבוה ואין מפלט, כן, אם לא במכתבת נבואה, להפר עצת מרעים, הוא אומר שבשביל לפתור את זה אנחנו צריכים ללכת כאילו מתחת לקרקע, זאת אומרת אם נלך בצורה רגילה אז יהיה לנו מדי מתנגדים, צריכים כאילו בהסתר, בהערמה, לבוא. under cover. כן. אם לא מפתר לבוא להפר עצת מרעים, הוא בהשכל שכל לבצע מאוויינו, את הרצון שלנו, לכבוש הרשע במאסר הצדק, בכבלי המידות וברחיקת הטהרות. פה הוא חוזר קצת על מה שהוא דיבר, אתם זוכרים? ראינו פעם אחרונה, שהוא אמר שמעבר לפרקטיק, שזה לדאוג שלא יהיה בעיה עם המידות, עם התאוות, אבל צריך גם את הצדק. אז צריך את הכוונה הפנימית, הטהורה. ככה ראינו בפעם, בסוף המכתב, שהוא חוזר את זה כמה פעמים, כאילו, אל תעשה איזה רט, טכני. כאילו, תגיד, טוב, אני צריך לעשות משהו, אז אני אדאג שהמידות שלי ישפיעו עליי בכיוון הזה, והתאווה בכיוון הזה, ואני אסלק את זה, אלא צריך להיות משהו פנימי אמיתי. זה נקודה חשובה, שהוא לא כל כך הזכיר את זה, אנחנו בכל אופן לא הבנו את זה מספיק במכתבים הקודמים, שכל הדבר הזה, זה מועיל אם יש צדק בסיסי. יש לזה משל, סתם, משל יפה. אנשים שגדלים בבית מחנך, שיש גבולות ומזירת, והם יודעים
מה מותר, מה אסור, בדרך כלל זה עוזר להם בחיים, שהם לא אנשים פרועים, לא אנשים בלי גבולות, לא אנשים, אנשים שיודעים לעצור את עצמם, לדחות סיפוקים, להבליג וכל מיני דברים כאלה. אבל יש דוגמה של אנשים שנמצאים בחוקים הכי שיש, אנשים בבית כלא. בית כלא זה חוקים מאוד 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 קשוחים, אבל בדרך כלל לא יוצא משם אנשים מחונכים, יוצא משם אנשים לפעמים פחות מחונכים ממה שהם נכנסו. כי אם אתה בעצם במצב שאתה רוצה להיות בדרך של המשפחה, להיות מחונך, להיות טוב עם ההורים, להיות טוב, אז כמובן שהגדרות האלה, הגדרים האלה מועילים. אבל אם אתה בעצם לא רוצה כלום, שמו עליך גדרים בכפייה גמורה, זה לא עוזר כלום. אם אין לך איזה רצון פנימי להגיע למשהו, כן? זה סתם בבדל, הרבה פעמים. הרבה פעמים מדברים מקום, יש משמעת קשה, משמעת לא קשה, משטר קשה, משטר לא קשה, גם בבית וגם בישיבה או בבית חינוך. זה מאוד תלוי מי הבן אדם. אם הבן אדם בא עם רצון לקבל עליו את המשמעת הזאת, אז זה מחנך אותו. אם הוא בא בכפייה, אז הפוך, זה מוציא לו מרד מסוים. כן, מוציא מרד מתוך. לכן גם כאן שימו לב, כשהוא מדבר על איך נעשה את זה, אז הוא אומר, במאסר הצדק, בכבלי המידות ובפריקת התאוות. זאת אומרת, אנחנו אוסרים, איך אנחנו כובשים את הרשע? על ידי מאסר שבצדק, על ידי כבלים של המידות ועל ידי הרחקת התאוות. אבל צריכים את הצדק. אי אפשר לסמוך רק על טקטיקות, כן, על כל מיני טריקים טכניים. זה נקודה מאוד חשובה. הצדק זה היראה? אני רציתי, הוא אמר גם את הלשון הזאת, הוא אמר יראה, אבל הוא גם אמר לשונות אחרים. התמימות, אתה זוכר, הוא משתמש במילה תמימות, זו מילה יראה, כן? יראה בתוקף התמימות, כן. לא, זה נקודה חשובה דרך אגב. מה זה מעשה הצדק? אני הבנתי ש... אני קראתי את זה ככה, לכבוש הרשע, כאילו, מקף, במעשה הצדק, לא, מעשה, אני לא יודע איך אתה קורא, שתי משמעויות למילה מעשה הצדק, או לאסור את הצדק. אתה רגע לקשור אותו, לא? את הצדק, לא. לקשור את הרשע על ידי הצדק. כן, הצדק זה... מאסר הצדק, כמו שאני אומר, במאסר הכלא, במאסר החבל. זה הדבר שקושר, כן? כמו כבלי המידות, בדיוק. כמו רחקת התאוות. זה הפעולה שהצדק יעשה. הצדק יאסור אותו. מה, אני רק אומר, זה יסוד חשוב, כי הרבה פעמים... אבל להתמידות הכוונה שלכבול את הרשע או את המידות? אני הבנתי שהמידות יכבלו אותו. עכשיו... איך אתה... יותר לתאוות, אבל זה פעולה אנטיקית, אתה מרחיק, אבל... רק שנייה, רק מסר את זה. יותר מתאים, כי בהקשר גם. הוא לא כתב בכבילת המידות, בכבלי המידות. במאסר את זה, חיקת התאוות זה פעולה, זה נכון, אבל כבלי המידות זה לא פעולה, זה במה אוסרים, במה כובשים. מעניין, כל מה שהוא אומר פה, הכל זה, הרשע לא נעלם. לא מתקין, הוא לא רק את הרשע. אתה לא מתקן אותו, אלא אתה... רק תופס. כן, אבל כמו כל דבר, כשאתה תופס דבר ואתה עושה הרבה פעולות, אז למעט לאט הדבר... מתפוגג, כן. נשמע, הכל כזה, הכל נשאר קיים, רק אתה תופס את זה. כן, טוב, זה סוגיה גדולה הנושא הזה, עד כמה אפשר לשנות מידות, עד כמה אפשר, האם אפשר רק לעטות אותם לכיוון נכון, או שאפשר לשנות אותם גם. מרחיקת התאוות, התאוות רק מתרחקות, לא נעלמות. כן, אבל יש כאן יסוד חשוב. אני רוצה קודם לגמור עוד נקודה אחת, מה שרציתי להגיד לך, עוד רגע אני אגיד לך משהו על זה. לא, אני אומר, זה מאוד חשוב, כי לפעמים לדוגמה, נאמר, אנשים רוצים לקבל קבלות, ימים נוראים או משהו כזה. אז הרבה פעמים זה מיד הולך למשהו טכני. כאילו, יש איזה משהו טוב בלב, שרוצים באמת להשתפר, אבל מיד זה מגיע, אוקיי, אני רוצה להשתפר, אני רוצה ללמוד, אז בוא נחשוב על איזה מחייב, בוא נחשוב על איזה עניין לעשות, שזה דברים טובים. אבל חייב להיות עם זה איזה רגש של רצון להשתנות. אם עושים רק דבר טכני, כן, אפילו קבלה טובה, בלי שיהיה בו איזה רגש של רצון, איזה הבנה, החלטה, החלטה חזקה. כיוון חזק, אז באמת הנשק הזה של הקבלות הוא קצת מוגבל, כן? אם בן אדם בעצם רוצה מאוד ללמוד, רק הוא יודע שיש לו כל מיני מפריעים,
בביטולתי או בחוסר מאמץ, או, אז הוא לוקח וחייב, זה עובד. אבל אם בן אדם סתם לוקח וחייב, אני אקח דוגמה, אם בן אדם לדוגמה, אני יודע, רוצה עם עוד פקיעס, רוצה עם עוד הפיועים, אני יודע, רוצה עם עוד... אם בעצם יש לו תשוקה לפקיעות, לידיעות, כן, רק הוא תמיד לא עושה את זה, ברגע שהוא עושה את עצמו, נאמר, באיזה קבלה, באיזה החלטה, באיזה שיעור, חברוסה, מבחנים, לא יודע, איזה כנס, זה עובד. אבל אם בן אדם באמת, אין לו רגש לזה, הוא באמת, הוא לא כל כך מתלהב על פקיעס. אתה יודע, לא זה התלהבות רגעית כזאת אולי, שמה, שעושים סיום וכולו, אז הקבלות לא יעזרו הרבה. כי אחרי זמן קצר, לא יהיה כאן איזה מנוע פנימי, קבלות של להוריד את ה... לשים, איך קוראים לזה, מעקה שלא יפלו מהדרך, או ליישר את האבנים בדרך, אבל צריך מנוע, כן? אם אין לך מנוע, אז זה לא יעבוד כל כך. לכן, צריך לדעת את זה, זה דבר קצת מסוכן, הייתי בניסיון, שאתה מקבל קבלה, אבל אין לך רצון אמיתי לדבר, גם קבלות מאוד מוצלחות, הן לא עובדות, עם האיזה. כי בן אדם בסוף הוא אחרי הכל, הוא כן הרצון הפנימי, אחרי כל הטכניקות. וכאן אני חושב, מעשר הצדק, ומה שראינו גם בהדגשה בפעם האחרונה, זה נקודה מאוד חשובה, הנקודה הזאת. עכשיו, נתחיל רחיקת התאוות, איך אבל לא... אני רציתי להגיד משהו על רחיקת התאוות. זה נכון שהוא משתמש בלשון, קודם כל לא מדחיקת, רחיקת, כן? להרחיק אותם. על דרך הפשט הרגעה ויכולת שהוא מתכוון, שלא להגיע לידי תאוות. זאת אומרת, לא שיהיה תאווה ואתה תתמודד איתה, אלא להרחיק אותה. להרחיק אותה בסתם, אם אתה מגיע למקום שיש חשש, אני יודע מה שתוכל לא לגמרי כשר, אז תוכל ארוחת בוקר טובה באותו יום. כוונה להרחיק את הניסיון. כי תאוות, לדחוק אותם במובן, לדרוך עליהם, כן, זה הדבר הכי מסוכן שיש כמעט. כי תאוות זה כוח חייתי שיש בבן אדם. ובאופן כללי, חוץ מאנשים גדולים מאוד, אבל כל הסוגי דחיקת התאוות, מה שהיה אנשים גדולים שעשו, שאכלו אוכל בלי טעם, או שהיו פרושים מאוד, מהאישה שלהם דברים כאלה, זה דבר שאם זה לא אדם גדול מאוד, זה מסוכן מאוד. יש צרכים לגוף למעשה, יש צרכים, אם אתה לא מספק אותו, לכן זה יותר מסוכן לפעמים ממידות ומכל הדברים, כן? לכן אני אומר, רחיקת התאוות הוא מתכוון בחוכמה איך להרחיק מהתאוות. אבל יכול להיות מאוד שאם היית שואל את רבי ישראל איך מתרחקים מתאווה מסוימת, היה אומר, אני יודע מה, אני לפעמים מגיע למקום, יש איזה רוגה שמאוד מאוד אני רוצה והיא לא בדיוק עכשיו טוב, אז הוא אמר, אז מתי יש ביום חמישי? בדרך תקנה לך עוגת קרם מאוד טובה ותאכל אותה עם כל הגשמק. כן, לפעמים מתרחק מתאוות מסוימות זה על ידי תאוות, כן? זה על ידי... לכן הוא לא מתכוון כאן ללכת בכוח עם תאוות, הוא מתכוון בחוכמה להרחיק אותה. כמובן, זה משל באכילה, זה בכל התאוות קיים העניין הזה. יש חזון איש על זה, להיזהר מדחיקת התאוות. עכשיו, זאת יסוד הדבר לבנות עליו דיית. הכוונה מסתום מתכוון, לא בטוח במילה, אבל נראה לי שזו המילה המדויקת. אתם יודעים, כשעושים מלחמה על עיר עם חומות, על חומות גבוהות, כן, אז בדרך כלל בשביל להילחם או בשביל לשבור, אז בונים כמו פיגומים היו. המגדל בשביל להתמודד. זה אני חושב על לשון די, אם אני לא טועה. שהכוונה היא זה הפיגום הזה שעליו עומדים להילחם. זה נקרא... כן, לבנות עליו די. אחר, מי יכין חומר ולבנים? כן. חומר, דרך אגב, הכוונה היא טיט, כן, כמו בתורה. מי יוציא הדבר למעשהו, לפועל? ישר באדם עין, גם דעת ותבונה חסרו. אבל שתי דברים, כן, ישר באדם עין, הכוונה שאין בן אדם שיש לו באמת ישרות פנימית וגם חסר דעת ותבונה. בזאת נשובה לאחור. אך אין ידעים בישראל מדוע רחקה מזור ותרופה. בוא
אני רוצה לקרוא אותו, צריך להיות בטוח מה הפשט. יראה השם אמה ילבשו עוז, לכבוש את הרשע, את הרשע, רשע כנראה, במצודת תאוותיו. ומה יעצרם? מוכנים אמה לכל חפץ לבבם להקים לזימתם. אך יגשם מניהם, ועם הבושת והכלימה יבלבלם, היראה השם יקרום. עם כל דרכי התורה, הלא זה ראשית דבר השם לבל יבוש ממליגים, ולזרות על החמודי טבל והבלה, ובזאת התבונה והחוש נגדו זה לזה. מעניין. אני מבין מה שהוא אומר, אבל אני לא זמן אלה איפה הוא הולך. מה שהוא אומר כאן בעצם בכל המשפטים האלה, אני חושב זה, הוא אומר, אני אגיד בשפה מודרנית, אולי פשוטה, אבל בעצם זה מעצבן. יש לנו תורה של השמיים, יש יראת שמיים, מה התפקיד שלהם? תכבוש את התאווה, להילחם, להיות יראי שמיים, לבחור נכון, אז מה אתה אומר כאילו אי אפשר? זה מה שאתם צריכים לעשות. זה כאילו, מה אתה אומר שאי אפשר? זה מה שצריך לעשות. אני חושב שזה, עוד רגע נקרא, זה בזאת התבונה והחוש שינגדו זה לזה, אני חושב שהוא אומר, כאילו, יש כאן, אני לא יודע מה קורה התבונה, מה קורה החוש, הוא אומר, יש מהלך להגיד, אתה ילך השם, תצדיק את זה, תצדיק, קוראים לך יראי השם, כן, אתה קיבלת מעמד כזה, אתה אמור לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אז תעבוד, מה אתה מספר שאתה לא יכול, כן? ויש מצד שני את ההרגשה המציאותית שזה לא עובד. לכן אני חושב שהתבונה והחוש, אני האמת אני מסתפק, אבל העיקרון אומר, יש מהלך שאתה צריך לעבוד, נקודה. ויש מציאות שזה לא עובד. אני מסתפק גם מתבונה זה שצריך לעבוד והחוש שזה לא עובד, או הפוך. שהתבונה אומרת שזה לא עובד, אבל החוש, כאילו, הרגש אומר שזה כן צריך לעבוד. אבל ההתנגדות היא ברורה, ההתנגדות היא בין הרעיון איך צריך להיות ירא שמיים, לבין המציאות. כאילו, בסדר, כאילו, קצת תוקף את עצמו. מה אני כותב שאי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. מה פשט? אם הקדוש ברוך הוא תבע מאיתנו, אז אפשר. זה כמו, אתה מבין, זה טיעון, הוא מעמיד כאילו טיעון הפוך. מה זה החוש? החושה והחלימה? לא, זה ממש, אני רואה מה... איזה חושה אנחנו מדבר? למה יש חושה פה? אני רוצה עכשיו לקרוא בפנים את מה שאני אומר. בזאת נשוב לאחור. אני חושב שהוא מתכוון לא היסטורי. אני לא יודע, בהתחלה חשבתי על העבר. אבל אני חושב שהוא מתכוון מה שקרה. הוא אומר, בוא נזכיר להתחלת הדיון. אני כבר באמצע אומר לך שאי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. בוא נדון להתחלה. כן, בשורש. כי מהתמיעה כאילו. כאילו, מי ששומע את הטיעון הזה, הוא הולך לאחור. הוא אומר, בכי... אולי, אבל יותר נראה... זאת משהו על האחור... בזאת כאילו זה כאילו נותן לנו צעד אחורה. בזאת משהו על האחור... אני לא חושב... יכול להיות, אני חושב שיותר הכוונה אומר, בוא נדבר על היסוד של הדברים, אנחנו מתחילים באמצע, כאילו, אומר. אחי, אין יראים בישראל, מה, כאילו, אין כזה דבר, בלי היסוד, כאילו, בלי הפרקטיקה, אין יראי שמיים. מדוע רחקה מזור ותרופה? למה כל כך זה קשה? יראי השם, הם הלבשו עוז, לכבוש את הרשע במצודת תאוותיו. הוא אומר, זה העבודה שלהם, תתפוס את הרשע, יש לו תאווה, תאסור אותו. ומה יעצרם? הרי מוכנים הם לכל חפץ לבבם להקים מזימתם. הוא אומר, הם למעשה, הם רוצים להיות יראי שמיים, נכון? יש להם רצון מאוד חזק. אז מה יפריע להם? אחי, הגשם ימנעם, גשם הכוונה הגשמיות כמובן, כן? הגשמיות ימנע אותם. ועם הבושת והחלימה יבלבלם, הם יתביישו מאנשים שיגידו שהם מדי פרומר, שהם סתם עושים בלאגן, כן? אז אומר, היראי השם יתרום. זה נקרא היראי השם, מי שמתבלבל מכל איזה תאווה קטנה ומכל זה, הוא כאילו אומר כאן קטגוריה קצת על הדרך שלו. אם כל דרכי התורה, הלא זה ראשית דבר השם לבל יבוש מהמליגים. הוא אומר, זה מה שולחן ערוך מתחיל בזה, נכון? שלא יבוש מהמליגים עליו. זה ההתחלה של שולחן ערוך. אתה מדבר ליראי השם, אתה אומר שהם כאילו את הסימן הראשון שלנו הם לא מקיימים. זה ההתחלה של ההתחלות. הוא אומר, ולזרות על החמודי תבל והבלה.
אומר, אם אתה יראה השם, אז מה, כמו שכתוב בחזון איש, שאצל החכם, כל החמודי תבל, הם לא, כל הנגיעות הם לא כלום מול בקשת האמת. אם אתה מבקש את האמת, אז מה אתה מתעסק לקראת? כן תעבוד, לא תעבוד. ובזאת, התמונה והרכוש שנגדו זה לזה. הוא אומר, אמרתי, שכנעתי אותך יפה, שאי אפשר לסמוך על יד שמיים, ועכשיו אני שואל אותך מה ההיגיון בזה. איך יכול להיות כביכול, כאילו, בדרכי הוידו, בדרכי השם, שהוא שם אותנו בארץ כאן, ואמר, אבל למה יש אין לכם כוחות? אל תבנו שום דבר לעצמכם, כי אתם חדשים. הוא אומר, זה קצת נראה מוזר בהשקפה של תורה. כאילו, הוא אומר, אני מוריד את הכל, אני אומר, עזוב, יש שמיים, עזוב, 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 עזוב. תעשה טריקים, בלי זה. הוא אומר, זה נראה מאוד נמוך. כתבור ציבה לנו על הפרי שמיים, ומה ירד שמיים? נתנו לחפש טריקים. הוא אומר, תגע שמיים, אז בוא נראה תגע שמיים שלך. למה במחתרת? כן, בדיוק, תבוא בקרב, תבוא עם חשוף, כן, בלי זה. תבוא לקרב חצה, למה אתה נכנס מלמטה ומחפש טריקים? תלך. חד וחלק. מה שיותר מעניין זה, בוא, היינו צריכים, בוא נראה. ולזאת נבקש שלום ונרדפה, כן, מחפש. לדעת מקור מוצא עירה, מאין בא. אומר, לפני שאנחנו דנים על עירת שמיים, בוא נחשוב באמת, מאיפה מגיע עירת שמיים? אם ההרגל היומי, סתם בן אדם גדל באיזושהי צורה, או חי באיזו צורה, אם הלימוד בדל והשכל, אולי מתוך לימוד, תורה, מוסר, החוש יעיד, כי דעת ותבונה אין. אפילו שזה עם הלימוד בדעת והשכל. שנייה. מנוח אין לה, גם חלק אין לה, ביראת השם. גם מרחוק אל תעמוד. החוש יעיד, כי דעת ותבונה אין. מנוח אין לה, גם חלק אין לה, ביראת השם, גם מרחוק אל תעמוד. ולזאת צדפו דברי החוש בל יחזבו, ומה יוסיף תת רעיון התבונה אם ביסודה יראה לו שלט כוחה? כאן הוא בינתיים, הוא מחריף את הקושיה, כן? הוא מחריף את הקושיה, זה לא הוא. הוא אומר, בוא, אתה רוצה לבנות ככה ליראה, בוא נדבר מאיפה מגיע יראת שמיים. בוא נדבר, הוא אומר. אז הוא אומר, אפשר להגיד מה ההבדל, סתם, החינוך, ההרגל, החיים, אפשר מהלימוד בדעת והשכל. ואז הוא אומר בצורה מאוד חריפה, חוש יעיד, כי דעת ותבונה אין, מנוח אין לה גם חלק אין לה ביראת השם, גם מרחוק אל תעבוד. זאת אומרת, אתה רוצה לסמוך על חוכמה, אל תבנה על זה כלום, זה אפילו לא, זה מאוד מאוד חריפה, כן? זה כמו שאומרים, אפילו לא מתקרב לזה. כן, זה אפילו לא רחוק. זה כי דעת ותבונה אין. הכוונה שזה לא מספיק כ... אני חושב שהוא מתכוון, הכוח של השכל הוא כלום ביחס להשפעה... זה לא שאין דעת ותבונה, זה איפה הם יהיו, כאילו? ככה אני חושב, בהקשר הזה זה נראה. לא עין איפה הם? לא, זה עין אין, בלשון אין, לא קיימת. אבל לא קיים ביחס ליראת שמיים, כן? הוא לא חולק שיש דעת מסוימת, אבל הוא אומר... שמע, שהדעת הזה לא יעזור ב... לא יעזור ליראת שמיים, זה מה שאני חושב. דעת תבונה עין, הכוונה... אל תבנה על דעת בתבונה, כי זה כאילו כלום. אין קשר בין זה לזה, כאילו. אין קשר בין בין בתבונה ביחד להשפעת עיר השמיים, היא לא קיימת. וזה הוא מחריף את זה, מנוח אין לה, גם חלק אין לה, בעירת השם, גם מרחוק אל תעמוד. ולזה צדקו דברי החוש בל יחזבו, מה שהחוש הרגיש שעירת שמיים בל לא מספיקה. מה הוא מתכוון שהחוש מרגיש את זה? אני חושב שהוא מתכוון להבנה אנושית, כמו אינטליגנציה רגשית. בן אדם מרגיש על עצמו, בן אדם מרגיש את האמת, זה מה שהתכוון גם מקודם כנראה. הספר אומר שאפשר אולי מיראת שמיים, אבל במציאות זה לא עובד. בניסיון. כי חוש סיכונת שזה כמו לחוש משהו, זה כל... זה אפשר להגיד מצד הניסיון גם שהוא ניסה, זה לא עובד. חוש זה גם ניסיון, כי הניסיון עובר דרך החושים. אבל חוש זה יכול להיות גם הרגשה, זה יכול להיות גם... איזושהי מודעות שאתה לא שכלית, מודעות בסיסית, מודעות כמו שכל הישר של שני בן אדם, בלי להתעמק. אתה שואלים אותך, האם אפשר לעמוד על השמיים? אומר, החוש אומר לא. מה יוסיף תת רעיון התבונה, אם ביסודה יראה לו שלט כוחה? כאילו פה הוא כאילו מוציא להרוג סופית את העניין של השכל ביד יראת שמיים, ואומר, בוא, תהיה ריאלי, זה לא עובד. כן? עכשיו בוא נאמר, כן. אכן מי לא יבין כי החוש הוא כלי מוכן לקבל כל הצורות. בשינוי הצורה ישתנה החוש.
אם בתגבולות יעשה לחבר התבונה לעירה. גם החוש ישתנה ואין עוזר ושמח. אז חזק מאוד. אני רוצה, לפני שאני אסביר, אני רוצה לפחות קטע. אני מיד מסביר את זה, יש כאן אורות עצום ביותר. ולזאת, ראשית מעשינו לחזק ידיים רפות, לנהלם את בית הספר, מה זה בית הספר? לימוד המוסרי, בהשכל ודעת, בלב נכון ובשפתיים דולקים, ולחזור מאמרי חז"ל המלהיבים לב האדם, איש איש די מחסורו אשר יחסר לו. והיה הגיע השם עמנו לבצע מעשינו, ויכלנו עמוד. ובזאת, מה נכון הדבר לכל איש אשר קרבת השם יחפצון, להיות שוקד על הדבר, להסיר ולבטל כל מונע ומעכב, בתחבולות נכונות ומועילות. חשבתי שהוא אומר את זה בשום מקום מפורש, זה מעניין, זה... יש הרבה דברים שרבי סורל כותב, והוא עשה בחיים שהם נראים מאוד נמוכים. לדוגמה, לחזור על מאמרי חז"ל. אגב, התמונה היא שאתה צריך, לדוגמה, לקחת את מאמר חז"ל שמעורר אותך ולחזור עליו עשרות פעמים, מאות פעמים, אלפי פעמים. ובסוף הכל זה בהרבה מקומות, שכל פעם כשאתה מגיע למשהו שהוא נוגע אליך, אז קודם כל תעיין בזה, כן, זה טעות, לא מיד לחזור, תעיין בזה, הוא גם כאן כותב את זה, בהשכל ובדעת בלב נכון, ואחרי שאתה מעיין בזה, לחזור על זה עוד פעם ועוד. אז למה לעיין? בסדר, ברור, צריך לעיין, אבל מה העניין לחזור? לחזור על אותו מאמר חז"ל, כן, מדובר על ארבע מינים, שבע מינים, כן? קנאה ותאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. משפטים קצרים, שמה לחזור עליהם? לפחות שתשכח אותם אחרי זה. משפטים שאתה חוזר עליהם פעמיים, אתה זוכר אותם לכל החיים, משפטים גם מעניינים כאלה, משפטים זה, שלוש פעמים, ארבע, אתה מסודר. בשביל מה לחזור על זה, בשביל מה לעשות ניגון, הוא כותב כאן ניגון, שפתיים דולקים, ניגון עצב, הוא כותב מקומה מסוימת, מה כל הרעיון הזה? מה כל הרעיון הזה? כל הסדר הזה, כן, סדר מוסר. איך שהוא כותב כאן, במה זה סדר בכלל, כן? סדר זה כשאתה לומד משהו. בסופו לך שסדר מוסר צריכים ללמוד, אבל בסוף בעיקר זה למצוא את המאמר חז"ל המלהיב אותך ולחזור עליו עוד הפעם ועוד הפעם בשפתיים דולקות, הכוונה מתלהבות, ברגשת הנפש הוא כותב באיזה מקום, בניגון עצב, ניגון עצוב. מה הרעיון לכל הסיפור הזה? הרעיון הוא, וכאן דוגמה אני לא זוכר את השפטות הזה מפורש, דיברתי על זה כמה פעמים, זה... הרעיון הוא כזה, הרעיון הוא שיש בעיה עצומה בשיחה. כשאתה לומד מוסר, אתה בא ואומר, הקנאה, התאווה והכבוד, הכעס, כל הכועס, כל מיני גיהנום של טמפו. רעיון יפה. מי כועס? לא השכל כועס. השכל לא כועס אף פעם, השכל מבין שלא כדאי לכעוס. מי שכועס זה מידת הכעס. מידת הכעס זה סוג של חיה. זה רגש. זה לא שכל בכלל, הפוך. מי שכועס לפעמים באותו רגע, אפילו השכל שלו אומר שהוא יפסיד. אבל בכל זאת הוא כועס. למה? כי הכעס משתלט עליו. אז מה זה יעזור? הוא בא ולומד מוסר ואומר, אתה יודע, לא כדאי לכעוס. מעניין. זה כמו, אמרתי פעם, יש משל נפלא של חשבון הנפש. הוא אומר שבן אדם עם עצמו זה כמו מאלף עם אריה. יש מאלף אריות, כן? קרקס, וכאן חיות, אתה יודע, יש מאלף אריות. אז הוא אומר, מי יותר חזק, המאלף או האריה? הוא אומר, תלוי. אם האריה ישתולל, אין שום סיכוי למאלף.
מה החוכמה של המלאך? שזה שפעם הוא נותן לו דברים טעימים, ופעם הוא נותן לו עונש. אם הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא נותן לו פרס. אם לא, אתם אפשר לראות את זה אפילו היום במאלפי חיות, אפילו במקום נותנים להם אוכל, כשהם עושים איזה טריק, הם נותנים להם איזה אוכל טעים, כן, רואים, נפתוקים, דברים כאלה. אז זאת אומרת, איך זה עובד בעצם? שאדם, בגלל השכל שלו, הוא יודע איך להטות חיה. גם חיה שהרבה יותר חזקה ממנו. עכשיו, אנחנו מוסיף שיש לה סכנה, שאם החיה היא במצב של היא רעבה שבועיים, אז עם כל החינוך היא יכולה לבלוע את המאלף, כן? כי זה חלק מהחוכמה, לא להיכנס לכלוב עם אריה שלא אכל שבועיים, כן? אז בעצם אומר, כל עבודת המידות זה שאתה המאלף, השכל שלך זה המאלף, והמידות זה הגן חיות שלך, ואתה צריך לטפל בו. זה משל שחשבו הנפש. עכשיו אני אומר, רבי ישראל אמר אותו דבר גם ביחס לסדר מוסר. אתה שיושב סדר מוסר עם ספר, החברוסה שלך זה אתה. כן, אתה לומד, אתה השכל שלך מנהל דיאלוג פנימי, כן? אתה קורא את הספר, אתה שומע את מה, זה מעניין, אבל השכל לא כועס, השכל אין לו תאוות, השכל הוא לא עצוב, הוא לא שמח, הוא לא מתקמצן, הוא לא מפזר, הוא לא שום דבר, הוא לא אכזרי, זה הכל הדברים לא קשורים לשכל, זה קשור לתכונות נפש, למידות. אז מה פה שאתה לומד, זה כאילו שאתה יושב עם אריה, כן? וניקח את המשל עד הסוף. אתה יושב עם אריה, נכנס לכלוב ואומר, בוא למד מסילס ישור. תשמע, מה תכלית האדם, אחרת גם לא נתנו לשרת אותו. זה לא עובד, אריה לא מבין מוסר. אז הדרך להכניס את זה, זה לקחת כוח מסוים של השכל, ולהשתמש בו להכניס לרגש. וזה, הוא יודע, מר וולבה אמר שבישראל חשב לפני איזה חוקר גרמני, חשב לפני זה על התקרה ועל כל זה. כלומר, אני לא כך בטוח על זה, גם מצד הלשון של בישראל וגם היסטורית, אני מסתפק קצת, אבל אני יכול להגיד שם דברים אחרים שבישראל חשב לפני הרבה אנשים. לדוגמה, יש מושג של דמיון מודרך, שאתה מדמיין משהו בשביל להשפיע על עצמך. זה רבי ישראל כותב הרבה פעמים, שצריך לצייר ציורים, כשאתה רוצה לחשוב על משהו, לצייר את זה בדמיון, שזה משפיע על הנפש. אז רבי ישראל לקח את כל הכוחות שמשפיעים על הנפש, וזה באמת גאונות מבהילה. כי מה שמשפיע על הנפש, אחד מהם זה דמיון, יש מנגינה משפיעה על הנפש, חזרה, כמו שאנשים חוזרים להבדיל בטרנס, יש דבר נקרא אוטוסוגסטיה, היפנוזה עצמית. כשאתה חוזר אותו משפט עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אז, ובייחוד אם זה באותו מנגינה ובמונוטוניות, זה חודר במקומות מאוד עמוקים. עושים את זה להבדיל גם במקומות עולם, גם אלה שמציעים את כמו מחשפים, ונכנסים לטרנס מסוים, ברמב"ם כתוב שזה דרך אגב, להיכנס לכישוף הטרנס הזה. זאת אומרת, יש דברים שמעבירים דברים מהשכל לבין כוחות אחרים, כן? והתלהבות זה כוח. הרעיון של ישראל אומר ש... עכשיו, מה שהוא כותב כאן, מה שרציתי להגיד לכם, הוא אומר ככה, אמרנו שתי בעיות, אמרנו ככה, אמרנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השכל שנשתמש בשכל, נכון? זה הכוח, השכל זה הכוח שאיתו אנחנו מבינים את האמת, שאנחנו יכולים לחשוב מה הבחירה הנכונה. מצד שני, אתה בא ואומר, לא, אבל השכל שום דבר, כי הגוף שלך והקול שלך, הכל נגד השכל. זה מה נכון, אבל מה שקדוש ברוך הוא רוצה, שתיקח את השכל הזה, ותחשוב איך עם השכל שלך אתה משפיע על הרגש. ומה אתה טוען? שהרגש מאוד חזק? נכון. אבל שזה נתנו לך שכל שתשפיע על הרגש. זאת אומרת, זה לא סתירה, אתה אומר כאילו, קדוש ברוך הוא הוריד אותי לעולם, נתן לי שכל, כן? רוח מעלה, לא, אני נתן לי שכל לדבר, לחשוב, ואחרי זה פתאום אומרים לי, לא, אתה כמו קוף, אתה לוקחים אותך, תאוות לוקחות אותך לכאן ולכאן. אז איפה השכל, איפה יראת שמיים? אז מה לא, זה בדיוק השכל, זה בדיוק יראת שמיים. זה נועד להשפיע על החוש, חוש, זה הכל סוגי הרגש, שהם ילכו לעבוד את השם, אז זה לא סתירה. אנחנו רואים כאילו סתירה, השכל לא שווה הרבה, החוש הוא יותר חזק, מה עושים? הוא אומר, השכל שווה בשביל זה, בשביל לשנות את החוש. וזה בדיוק מה שהוא אומר כאן. אכן מי לא יבין כי החוש
הוא כלי מוכן לקבל כל הצורות, הוא מרחוש, מידה, תאווה, רגש, אפשר לשנות אותו. ובשינוי הצורה, השתנה החוש. גם אם את הגבולות יעשה לקבל התבונה ליראה, אם את הרצון שלך ברצונה מתחבר את זה עם שכל, גם החוש ישתנה, בעין עוזר וסומך. אם רוצים לדבר על ההקדמה, זה בסביבה המחמה המתונה, אני רוצה את המחמה הזאת, אבל כל הנושא הזה של השפעה, השפעה פנימית, השפעה על ידי מעשים, השפעה על ידי מחשבות, השפעה על ידי כל מיני תרגילים, לא רק דמיון, הרבה דברים, זה נמצא, ובסביבה זה נמצא בעצם כבר בראשינים וכבר בגמורה. כל הנושא הזה של מה שנקרא היום טיפול... אנרגטיסטי בעצם. לא, זה כבר סוג, אבל כל מה שנקרא טיפול תודעתי קוגניטיבי, התנהגותי קוגניטיבי, יש... CBT, לא? CBT, כן, כן. זה כתוב במסורת בלי סוף, אבל פה הוא אומר גם דבר, בהשקוף הסטייל, כאילו. הוא אומר, באמת, האמת היא, אני לא שם עולה בסיפור הזה, אני זוכר שהייתי רואה איתו בישראל, היה משהו שהיה מפריע לי תמיד. אני אומר, זה לא צריך להיות הפרעה, אבל מציאות. אתה יודע, אתה... לפעמים, אם אתה לא רוצה לעבוד על עצמך, אתה רוצה רק להרגיש את הגבוה, כן? אז יש צורה כזאת שאנשים אומרים, בוא נלמד, רמח"ל עכשיו, נלמד מהר"ל, נראה איזה שיעור של משה שפירא, נראה איזה שיעור של בנוסון דיוויד, אתה מרגיש מאוד גבוה. אבל למה יש סגן? ומצד שני, אתה בא לרבי ישראל, פתאום, איפה רבי ישראל הגאון, שום מחשוב, שום עניין עם הכל, תעבוד, ותהיה כזה, הכל אילוף של גן חיות בערך. ואתה אומר, רק שנייה, הבן אדם יותר גבוה מזה, לא? אז הרבי ישראל אומר, כן, הבן אדם כל כך גבוה, שהוא יכול לחשוב ולהיות מהלב של החלק הנמוך בו. אומר, אל תתעלם מהחלק הנמוך, תתייחס אליו ברצינות. זה מעניין, כי בין תלמידיו היה שיטות שונות, ואולי בסוף נדבר על זה קצת. אחת היא המרפא כל נגע ומחלה רעה, נגיע האיברים והנפשות, אשר גם בהיות ההרגל עוזר לעירה ולתורה, בלעדי לימוד המוסרי, כן, הוא אומר בעצם אם אתה רגיל לדוגמה במידות טובות, כמו אנשים שגדלו בבית שמחנך למידות טובות או מחנך למצוות, אז בלעדי, הרגל זה דבר אדיר. בלעדי לימוד המוסרי רחקה מאוד ממטרה נמצאת. הוא אומר, גם אם יש לך הרגלים טובים, אם לא תלך באופן מוסרי לבחון את עצמך, זה לא יגיע למה שצריך. המידות מקולקלות, מלחמת היסר אשר לזה באנו לעולם, מאין תימצא? רק אל הרצון לפנו כוחותינו. הוא אומר, אפילו אם יש לנו הרגל טוב, יש אנשים שיש לנו הרגלים טובים. הוא אומר, אבל המידות המקולקלות עובדות, הן רוצות לעשות מה שמתחשק להן. אז גם אם קיבלת הרגל טוב מהבית, או מקום לימוד, או מעצמך, אבל אתה במלחמה כל הזמן, כל הזמן המידות רוצות להשתלט. אז הוא אומר, זה אפילו אם יש לך הרגל טוב. ומה נאמר אתה שההרגל מתנגד עליך? הוא אומר, הרי ההרגל הטבעי של בן אדם זה לא להיות ירא שמיים. אדם נולד עיוור וייוולד, כן, הוא נולד בעצם לא עם הרגלים של יראת שמיים. אם לא נפנה על מזור המוסרי, לתרופה המוסרית, אין מקום לעבוד את השם, הוא כמעט ייאוש בדבר. כן, הוא אומר, אל תסמוך רק על זה שאתה רגיל בגלל חינוך חדר, כי למה יהיה ניסיונות? ואם אתה לא תתעסק איתם, אתה לא תעמוד בהם. והזכרת לכם שרבי ישראל במקום אחר אומר שגם אדם שהוא במצב טוב, כשהוא מחליף מצב, הוא צריך לחשוב מה הניסיונות ולתכנן מראש פתרונות לזה. כי זה שאתה במצב מסוים טוב, זה לא אומר מה תהיה במצב אחר. אם תסתכלו קצת על העולם, יש כאלה דברים, אנשים שהיו אנשים טובים ונעימים, פתאום קיבלו נאמר איזו שליטה או איזה משהו, פתאום נהיו אנשים חדשים. מה הכוונה? הכוונה היא שהיה להם את זה בעצם בתוך תוכם, רק זה פרץ בסיטואציה מסוימת. נישואים. מה? נישואים. איך? נישואים, מתחתן. נישואים זה דוגמה אחת, כן. כן,
זה אחד הדברים מעניינים, שיש אנשים שיש להם בעיות בשלום בית, ואתה שואל, חברי חדר, הכל בסדר, אתה שואל את המשפחה, הכל בסדר. כן בסדר או לא בסדר, זה... ובזאת רפואה קלעי ופרייה רב, מי האיש החפץ חיים להיות ממזכי הרבים? חוזר לתלמידים שלו, שככוכבים יזהירו, כן, כתוב בכלל, ממזכי הרבים, וצדקתם לעולם לא תימחה, לאור באור החיים, יחטוף המצווה לזו בזמנה, כי מי יודע מה יולד יום, ואם לא עכשיו ומתי. אומר, אם אתה רוצה לתפוס, תתפוס מצווה כעת, אומר לתלמידים שלו, תדאגו לחזק אנשים בלימוד המוסר, זה כל החמישה מכתבים, נכון? ובזה ניבנה גם אנחנו ללטוש הרעיון לרבוש היצר ותאבותיו, והבא ללמד נמצא למד. הוא אמר את זה שברגע שאנחנו נחשוב איך למשוך אנשים ללימוד המוסרי, זה יעזור שגם אנחנו נבין את המידות של עצמנו. ראשית דבר, תחילת העבודה, להכיר מצפון אנוש, מגמתו, חפצו ורצונו מרו. כאילו להבין את הנטייה של בן אדם. וכמה ירחק מנטרת האמת אשר נברא, אתה יודע איפה הוא אוחז היום, במה יאסור את אהבתו להטוטו אל העבודה השלמה על הזו. הוא אומר, קודם כל, בן אדם צריך לדעת מה המצב שלו, איפה הבעיות שלו, ואז לחשוב מה הפתרון, האם יש לו איזה פתרון שישנה את המצב. יגיעת לימוד המוסרי, במה יאסור טובתו להטוטו אל העבודה השלמה על זו? יגיעת לימוד המוסרי, להיות ליסוד מוסד, ללחום מלחמת חובה, מלחמת היצר, כן? אומר, אתה צריך ללמוד מוסר בשביל לקבל את זה שצריך להילחם, אם בכפיית האיברים לעשות הפך הרצון, כן? חלק מהעבודה זה לפעמים שבן אדם מרגיע את עצמו שלא כל מה שהוא רוצה, יש כזה עבודה, שאפילו דברים שהם לא של איסורים או תארות, אבל סתם שהוא מתרגל לזה שהוא לא מקבל כל מה שהוא רוצה. כמו שילד צריך לחנך לזה, ואם ילדה צריך לחנך גם את עצמו, שלא כל מה שהוא רוצה הוא מקבל. וגם בנטישת הרעיון, לכפות מעט הלב, אומר גם, אנחנו צריכים להשתמש ברעיון בשביל לכפות את הרגש, אם בחזרת מאמרי חז"ל במתון ובעיון, ואם בהעמקת השכל בהרחבת העניינים, פה הוא מתכוון, אני לא פה הוא מתכוון, אבל אני אסביר אותו יותר לציורים קדומים, לפי נטיית הטבע והרגלו. מה סגבו העניינים האלה? אשר חיובם מצודה על כל אשר נשמת רוח חיים והפעם. כאילו החיוב הזה מחויב לכל אחד, זה ללחום מלחמתו. ובידו הבחירה לכבוש המלחמה, לעטות איבריו אל השלמות האמיתי. מה שהוא מדבר על כפיית האיברים ונטישת הרעיון, סתם, נזכרת לכם איזה מילה מודרנית, אבל העיקרון של השיטה הזו זה שתי נקודות שכתוב כאן ברב ישראל. יש דברים שאתה עושה על ידי הרגל, לא על ידי חוכמה, לא על ידי התבוננות, לא על ידי דמיון, אלא על ידי הרגל. יש מציאות, נאמר, שבן אדם קשה לו על ידם להגיע לתפילה בזמן, אז עושים לו תוכנית. שהוא מנסה לקום קצת יותר מוקדם, אולי הוא מקבל איזה פרס, אולי הוא מקבל איזה בעיה, הוא צריך לדווח אם הוא לא עומד בתוכנית, כן? והוא בודק מה מפריע לו, זה פשוט להרגיל את ההתנהגות, לעשות הרגלים. וחלק מזה זה לכבוש את הרצון, זאת אומרת, אם הוא רואה שהנטייה נאמר לאוכל מביאה אותו דברים לא טובים, אז למצוא איכשהו קצת לבלום את זה על ידי הרגל. הרגל, דוגמה. רגילים אפילו לעצות הרצון כפשוטו, זה דבר אחד. דבר שני זה תודעתי, הכוונה היא שאתה צריך לשנות את הצורת תפיסה שלך. לדוגמה, דמיון, כשאתה מדמיין משהו, אז יש אנשים בעולם שרצו להגיע לאיזה הישג, לכסף, למעמד. אז אחת הצורות שהם עשו זה שהם היו, לדוגמה, שמים תמונה של עצמם או משהו כזה, וכל הזמן מתבוננים בזה, כאילו, איך אני אהיה מאושר אם זה יהיה לי. זה עוד דמיון, כן? כי כשיש כסף בסוף הוא לא מאושר, אבל זה מה שהם עשו, כן? וכל הזמן חשבו, מה זה נתן? זה
זה נתן שהם היו מכוונים כל הזמן על, לעשות כסף. מה זה נתן? שביום שהם רצו ללכת לישון או לבלות או לבזבז כסף במסעדה, היה להם דחיפה לחזור לעסק ולעבוד יותר קשה. כי נכנס להם בראש שהמטרה שלי, המטרת חיים שלי, זה לעשות את זה, כן? אותו דבר, הדבר הזה של חזרת מאמרי חז"ל במתון ובעיון, ומודגש כאן אם אתם שמים לב, במתון ובעיון. זה לא לקחת סתם להגיד, כמו משהו רוח, כן? קודם כל להגיד לנו שזה לא עושה כלום. הכוונה היא שאתה לוקח מאמר חז"ל, אתה מתבונן בו קצת, לא סתם מינים. מה זה כועץ, מה זה מיני גיהנום, קצת, לא ברמה של שיחה מוסרית, אבל ברמה של להבין את הדבר, וכשאתה מבין אותו ומרגיש אותו, אתה חוזר, בגלל שחזרה מונוטונית, כמו שאמרתי, זה מכניס דברים לתת ההכרה, זה מכניס לכל התחום הרגשי. אחרי זה הוסיף עוד דבר, בהעמקת השכל בהרחבת העניינים. זה עוד כלי, זה קשור קצת לכלי שהזכרתי מקודם, ש... בוא ניקח בענייני עולם, יהיה יותר קל. אתה שואל בן אדם, אתה רוצה להיות מיליונר? בטח, אני רוצה. זה לא רציני. אתה לא רוצה, אתה הולך בעבודה ב-5, ואתה... זה... אבל אם בן אדם מרחיב את הרעיון, זה מה שמענייני תאוות דווקא, כן? הוא חושב איך אני אהיה, כשאני מיליונר, אני חושב, או, להבדיל, מיליארד הבדלות, אם בן אדם יחשוב, לדוגמה, איזה מאושר אני אהיה כשאני אדע ש"ס, כן? הוא מדמיין כל לילה, אפילו דמיון גשמי. הוא מדמיין אפילו ש אני יודע מה, הוא מגיע לאיזה מבחן, יושבים, אני יודע מה, כל גדולי ישראל, הם בוחנים אותו על ש"ס, ואולם מלא עם המשפחה שלו וכל החברים שלו, וכולם מוחאים לו כפיים. אפילו הדברים הכביכול נמוכים האלה, כן? לא גן עדן, אתה מבין? או אני יודע שהוא יוכל להיות איזה רב או משהו שהוא רוצה. אז הדמיון הזה מכניס לבן אדם תשוקה במובן הגשמי, לא השכלי. לא ילד שמיים, הכוונה היא בן אדם הזה רוצה לדעת ש"ס, הוא מת לדעת ש"ס, כן? אנשים באמת שהגיעו להישגים, גם בתהילה בכל דבר, אז כמו שרבי רוחם אומר, זה אנשים שהיה להם יוזמה. זאת אומרת שהם הסתכלו למשהו יותר גבוה מהם, כן? ואני אומר, הרחבת העניינים לדוגמה, מוקד השכל, הכוונה היא לא... רק לדמיין שזה יודע ש"ס, זה לחשוב אם אני יודע ש"ס, מה זה נותן לי, ואיך אני שולט בכל מקום, ואיך אני יכול ללמוד בקלות את זה. זה הכוונה, זה סוג נוסף של השפעה תודעתית, השפעה על הדעת. אז בסוף כמובן אומרת, זה כלי שנכון לכל דבר דרך אגב, אבל ישראל אומר שהעבוד עשה שם זה לקחת את השכל, את העירה, ולהשתמש בה בשביל להשפיע על לחוש. אני לא רוצה לתת הגדרות הציונים, אבל בעצם פה במכתב הקצר הזה יש יסודות עצומים שלא מספיק נדברו. נדברו במכתבים הקודמים, אבל פה מאוד מגדיר את זה. כן.